פיגום בשיעורים, כי פעם אחת לא היה. אז היום היינו אמורים לדבר על חנוכה. אני צריך לדבר שני שיעורים על שבת, ולא דיברנו על זה. הייתי במסקנה שאת חנוכה נעשה לצופף בשבוע הבא, והיום נשלים את שבת, לא בגלל החשיבות של הלכות שבת שדיברנו עליה, שמי שלא יודע נכשל, ומי שיודע צריך לשמור שבת כהלכתה. וגם הנושא שנדבר עליו היום זה קשור לגמרא. שגמרא שאלה לגבי הברייתא אומרת בדלת עמוד ב', תשמע, אמר מר, בין כך ובין כך לא יבוא לו בליל שבת למוצאי שבת. מוצאי שבת מה הבעיה? ואז אמרת הגמרא בגלל שאדם מתעסק עם ההכנה בדיבורים, בהתעסקויות של בשבת לקראת מוצאי שבת, וגמרא אומרת שמותר. דבר מצווה מותר, כן, מפקחים על עסקי רבים, צדקה, פוסקים וכו'. ראינו זה בגמרא, ודרך זה עכשיו יש כדאי ללמוד את הנושאים האלה של הכנה משבת לחול, למצוא חפציך וכן. אז אנחנו נתחיל בסימן שין ו'. שני הסימנים שעוסקים בזה זה שין ו' שין ז'. יש באיזושהי חלוקה, ככה, שין ז' זה הולך רק לדבר דבר. כל שין ז' עוסק בדיבור, איזה דיבור מותר בשבת. שהרוב הדיון פה זה אמירה לנוכרי, ושינווה זה גם דיבור, אבל חצין מותר לדבר. זאת אומרת, זה, החלוקה בין הסימנים היא לא חד משמעית, זה לא ממש ברור מה שייך לאיזה סימן, אבל זה הכל הולך סביב העניין. הבסיס לכל ההלכות האלה זה פסוק ידוע בספר ישעיהו, שהרבה אומרים אותו בקידוש, אם תשים משבת רגליך, סוד חפציך ודמי דבר, לקראת על השבת עונג, לכבוד השם מכובד, והגמרא לומד במסכת שבת, שלא יהיה לא חכה בשבת כי לא חכה בחול, בדיבורך, וחפציך אסורים. קיצור, יש פה רעיון של ישעיהו הנביא, שמעבר ללמד את אבות מלאכה, אנשים יבינו שמי שלא יבין את זה לבד, הגמרא אומרת, ששבת תגן נדרש להיות באווירה של שבת. לא רק להיזהר מלא תעשה, מן מה שהרמב"ן על התורה מדבר בפרשת קדושים. קדושים תהיו. מה זה קדושים תהיו? זה רש"י שם מבין. אם לקיים את כל המצוות, הרי כבר כתוב ועשיתם את כל מצוותיי. לכאורה, מי שנקיים את המצוות הוא קדוש. מה יש עוד להוסיף? קדושים תהיו. אז הרמב"ן שאומר שאדם לא נבל ברשות התורה. נבל ברשות התורה זה אדם שהוא מקיים את כל השולחן ערוך, את כל המצוות, אבל לא נבל. הוא מחפש כל הדרכים להתחמק, הוא לא עובר שום איסור בשבת, אבל כל השבת הוא עסוק בענייני כספים וענייני חול. הוא מוצא את כל הפתרונות, לא דבר לשון הרע. הוא אומר הרמב"ן, הוא אוכל ושותה, זולל וסובה, שותה אין, הכל בדץ. הוא מברך ברכת המזון ושלוש תפילות ביום, אבל כל היום הוא עסוק בחומרנות וכו'. זה התורה לא רוצה שיקרה, אז התורה דואגת מעבר לציווי פרטי על כל פרטי המצוות, תגיד לנו קדושים תהיו, תבינו את רוח התורה ותחיו על פיה. היה פעם, סיפרתי בו זה חלק, לא יודע על פי מה, אבל אדם שבא לקבל הסמכה לרבנות אצל ראשון מזמן אורבך, והוא בחן אותו על ממש ארבעת חלקי שולחן ערוך, הוא ידע הכל, ואז ראשון מזמן אמר לו כזה דבר: אני מאוד מאוד רגוע בארבעת חלקי השולחן ערוך, חושב משפט אמנה, זה מורה דרך אורח חיים, אתה יודע הכל, אבל יש, זה נקרא שולחן ערוך חמישי. שולחן ערוך חמישי זה איך להתנהג, איך להיות בן אדם. אתה יכול להיות גאון, עילוי, גדול בתורה, אבל אתה לא בן אדם. אתה לא יודע להתייחס לאנשים, אתה לא יודע לדבר, אתה לא מבין את רוח התורה, אתה עושה דברים שלא יעשו, חילול השם, דברים שהם קשה מאוד לבוא ולהגדיר אותם. זה נקרא, אצלנו במסכת, פרק שביעי בכתובות, יש פרק המדיר, שאדם מדיר את אשתו מנדרים, וכל מיני עילות לגירושין. אז הגמרא נותנת שתי הגדרות לגבי עילה, שאדם יכול לבוא ולגרש את אשתו, וגם לא מגיע לכתובה, כי היא אשמה בכל הפיצוץ של חיי נישואים. הגמרא מדברת על דת משה ודת יהודית. דת משה זה מה שמשה רבנו ציווה, כל התרי"ג מצוות. דת יהודית זה התנהגות. אישה קולנית, אישה שלא משאילה לשכנותיה, כל מיני דברים שאי אפשר להגיד לה, תגיד איפה כתוב שאסור להיות אישה קולנית ואני לא רוצה להשאיל לשכנותיי.
אבל זה לא זה, זה לא יהדות, ככה לא מתנהג יהודי. וגם זה, הגמרא אומרת, כמו דעת משה, אם אישה מאכילה את בעלה, נבלות וטריפות, אז התגרשו ולא תקבל כתובה. אותו דבר, אם בהתנהגות, משהו לוקה בהתנהגות שלה, וכמובן לא הגיע להבנה וזה לא ישתפר, אז היא אשמה בפיצוץ של חיי הנישואים, וגרש אותה ולא תקבל כתובה. אותו דבר לגבי שבת. הגמרא שואלת, עד שבא ישעיה הנביא ואמר שלא יהיה לו חכה בשבת כי לא חכה בחול, דיברו חכה בשבת כי דיברו חכה בחול, וקראת לה שבת עונג, לבוש וחולה. זה לא היה, הוא אומרת לא, זה היה, אבל זה היה מובן מאליו. כי כשמשה רבנו אומר, זכור את יום השבת לקדשו, לא תעשה כל מלאכה, אז אנשים לא רצו לפרטי הלכות של דת משה ואמרו, בורר, סוחט, מלבן, מה שדיברנו שבוע שבת, אמרו, נלבש בגדי שבת, נדבר אחרת, נתנהג אחרת, נאכל אחרת. מה שקרה במרוצת הדורות, ישעיה הנביא פתאום קולט, שאנשים לא מבינים את זה, כי זה לא כתוב, אז מה אני אכתוב לכם? עכשיו יש איזה מחיר, אנחנו נראה את זה עכשיו, אותו שולחן ערוך חמישי הוא בכוונה לא כתוב. אין שולחן ערוך מידות, יש ברמב"ם יחוד דעות, אין סיום שולחן ערוך צריך להיות עניו ולהיות שמח בעבודת השם, להסתפק במועט. מה מפריע לרבי יוסף קארו לכתוב את זה? הרי צריך, צריך להיות עניו ושמח ורחמן וכו'. כי יש הרבה דברים שברגע שאתה כותב אותם, אתה בעצם אומר שני דברים. א', לא הבנתם, וזה חמור מאוד, אם אתם לא מבינים צריך להיות עניו, לא מבינים צריך לאהוב את השם, להיות שמח, להיות דעתו שאדם מעורבת בין הבריות. ודבר שני, וזה אני חושב לפעמים סכנה לא פחותה, כשכותבים, אז עוד פעם מתחילים להתפלפל. כשכתוב בשולחן ערוך שצריך לאהוב את השם, כמה קילו אהבה, כמה דקות אהבה, אז רצים לרב, הרב, אהבתי את השם דקה וחצי, זה מספיק? זה מתחיל את מה שנקרא שאלות אס-אמס כאלה, שכניסים את הכל למיטה צרה, ועזוב, תזרום, תבין, תאהב את השם כמה שיותר, איך, כמה, אתה תמצא את הדרך. ולכן, תורה של הדברים האלה הם תורה שבעל פה, כרדע, כל התורה שבעל פה הייתה בעל פה בהתחלה, בדיוק מה הסיבה הזאת. חי עולם נטע בתוכנו, יהודי לבד, כשחסד שבת צריך להתנהג התנהגות נאותה לשבת. לא מבינים, כותבים. אבל גם כשכתוב, אנחנו נראה, זה צריך להבין את רוח הדברים, יש מקרים כאלה ומקרים כאלה. הלכה, בטח בדברים האלה, לא יכולה לרדת לכל הפרטי פרטים. כן, מישהו פה הזכיר ש... לא, בשום גמרא הזכיר, או ש... כמה עלו לך נעליים, אז במקום להגיד 200 שקל, אתה אומר 200 תפוחים. יופי, אתה מרמה פה מישהו, זה לא זה. לא רוצה, אל דבר על כסף. מה זה משנה אם תגיד תפוחים או שקלים או דולרים, זה לא העניין. זהו, זה לגבי שינבב, שינזיין. אז אם נגדיר את זה, הדברים האלה אפשר לקרוא להם דאורייתא, למרות שהם לא כתובים בתורה והם נחשבים מדרבנן, זה הכל פה דיני רבנן, הם דאורייתא בגלל שברור שזה מה שהתורה רצתה. רבנן קלאסי זה נרות חנוכה, שיעור הבא שהתורה לא דיברה על נרות חנוכה כי זה לא היה. חכמים באו והמציאו, המצאה שנקראת להדליק נרות חנוכה. ישעיה הנביא לא המציא, שולחן ערוך לא המציא שום דבר, זה הכל היה גלוי וידוע, אבל היה שלב שנאלצנו להכניס את זה לסימנים ופרטים וכו'. טוב, אז נתחיל פה עם שינבב. למצוא חפציך, כן זה הפסוק, חפציך אסורים, כן כולנו מכירים את מה ידידות מנוחתך, חפציך אסורים, ונחשור חשבונות, יורים מותרים, שעדיך הבנות, ותינוק לנו בספר, זה כבר אצלנו. חפציך הכוונה הפרטיים אסורים, אפילו בדבר שאינו עושה שום מלאכה. כלומר, מדאורייתא אין בעיה. אדם לא עושה כלום, פשוט הוא מסתובב, עושה כל מיני פעולות שהן נראות לגיטימיות, כגון שמעיין נכסיו לראות מה צריך למחר. כן, אדם יש לו מטע שקדים ליד הבית, הוא הולך לטייל, אחד שונט ככה הולך לטייל, אבל על הדרך, וזה אולי כנראה המטרה שלו, הוא מסתכל איפה צריך יותר השקיה, איפה יש פיצוץ, איפה יש הסביעה, מה הפועלים עשו, אדם בונה בית, איך העסק מתקדם? אסור. הוא אומר, מה עשיתי? זה בדיוק העניין. אתה מבין שבשבת, התורה, המדרש אומר, התורה אומרת שש ימים תעשה מלאכה. אומרים חז"ל במחילתא, תחשוב כאילו כל מלאכתך עשויה. המטעים שלך, העסקים שלך, 100%, הכל בסדר. מבחינתך, אתה הרווחת את הרווח הכי גדול מבחינת הפרנסה שיכולת לעשות, אין לך מה לחפש שם, וזה אסור. או ללך לפתח המדינה, כדי שימר לצאת בלילה למרחץ. כן, אדם רוצה ללכת לאיזו בריכה, משחק כדורגל, פה הרב נמצא נותן דוגמה, תחנת רכבת, תחנת אוטובוס,
הוא מצמצם מרחקים, הוא הולך פלל ערבית בקצה העיר, כי משם הוא נוסע בטרמפ עם מישהו. ופה אני אגיד כמה גדרות, אבל זה מאוד מאוד בולט שזה העניין. מכין תיק לנסיעה, לובש בגדים שכבר יתאימו למוצאי שבת. זה נקרא חפציך אסורים, וזו שבת אתה לא מתעסק בזה. וכן, אין מחשכים על התחום לזכור פועלים. עוד עיד אסור לתן למצוא סוס או ספינה, קוראים לצאת בו. כן, אדם בשבת הולך לתן ברחוב ומחפש רכב לקנייה, אז הוא מסתכל על המכוניות של המשלת למחירה, והוא לא עושה כלום, הוא הולך ככה להנעתו, אבל הכוונה מאוד ברורה בעניין הזה. עכשיו פה אומר המשנה ברורה, וזה בדיוק אנחנו נצטרך להיות הפוסקים שלנו, שמעיין נכסיו, אומר ודווקא איך דמין קרמילתא. כגון שעומד, יצא שדהו, הצריכה חרישה קצרה וכיוצא בזה, דמין כדר הדבר שעומד שם לאין בצרכיה. כן, הוא לא סתם הולך טייל במטעים ופתאום הוא רואה איזה משהו צריך לטפל בו, אלא הוא עומד, מסתכל, מתבונן, וכן ילך ולהחשיך על פתח המדינה. כן, ממש נמצא בשערי העיר, בקצה. אין לו מה לעשות שם, בדרך כלל. כיוון שדרך שם החצות שם חוץ המדינה, סמוך לפתח המדינה, ניכר שצורך המחץ מחשיך. אבל, פה זה אבל הגדול, אם לא מין קרמילתא, הוא בכלל הרהור בהסקה דמותר. עכשיו פה, כמו שאמרתי, כל אחד יהיה פוסק של עצמו וטוב ככה. נתתי דוגמה, באדם מחפש רכב, הוא יודע שברחוב מסוים הרבה מכוניות חונות, יש שם לא מעט שלטים, סתם את הדוגמה, למחירה. אתה הולך בעיר, מקומות שיש חלונות ראווה, ואתה מחפש מוצר מסוים. השם ידע, איך כתוב, הלב יודע אם לעקל או לעקלקלות. יהודי באמת תמים, צדיק, הולך לבית הכנסת, ובדרך הוא רואה שלט למחירה, אולי בדיוק כזה אני מחפש. הוא עובר ליד חלון ראווה, מבצע 50% מחירת חיסול, בדיוק כזה אני צריך. אדם לוקח אלון, המכונה אלון פרשת שבוע, שבעצם זה עיתון לכל דבר, כדי לקרוא את המאמר של הרב אבינר, ובדיוק ככה קופץ לו שם איזה מודד, איזה פרסומת של בדיוק דברים שהוא צריך, ואז הוא, טוב, שבת, זה לא מתאים. אנחנו יכולים לאסור את זה. אי אפשר לבוא ולהגיד, תעצום את העיניים, תהיה לכם בחוב, אל תשתובב, אל תטייל במשק החקלאי שלך, בכיף, אדם. זה טעים בשבת, לראות את הירקות, העגבניות, את הפירות שהוא מגדל, להסתובב בגינה שלו. לא נגיד לו, אל תלך, שמה, מה הבעיה, אומר המשנה ברורה? מין קרמילתא. זאת אומרת, אם זו הליכה שניכרת, ובחינת ההולך, זו המטרה שלו. הוא לא הולך לבית הכנסת, ובדרך הוא פתאום ככה קופץ על איזה חלון ראווה עם איזה מוצר שהוא מחפש, אלא באמת הוא מתאמין, הולך לבית הכנסת. אבל, בסדר, מסתכלים מן השמאל, רואים משהו. זה אף אחד לא יעשה. לעומת זאת, אם אדם יצא מהבית במטרה לעבור באזור שיש בו חלונות ראווה ולראות מוצרים, בו כמו שאומר המשנה ברורה, עומד שם ומסתכל, זה כבר עובר להיות למצוא חפציך. עכשיו, איפה עובר הגבול? אני לא יודע. כל אחד ידע לעצמו מה נקרא לעמוד. לפעמים אנשים, פעם נתתי אישור לנשים על ההלכות האלה, אז אמרו לי שזה הבדל בין גבר לאישה. גבר עומד ליד חלון ראווה כשהוא רוצה לקנות משהו. אישה עומד ליד חלון ראווה כי נהנת. שופינג, ככה סתם שיהיה כיף, היא לא אוהב לחפש איזה מוצר. נהנית לראות בגדים, נעליים, מוצרים, לא יודע מה. היא קוראה כל מיני פרסומות על כל מיני דברים, מטבחים, אני יודע, סתם מעניין אותה, לא. היא לא מחליפה מטבח, היא לא קונה שום דבר. אז כל אחד עכשיו מכיר את עצמו. אם אתה מרגיש שאתה מגיע שם כל מיני מודעות פרסומת, וזה מתחיל לעשות לך חשיבה של חול, ומתחילות להתרוצץ מחשבות, אתה מתעכב על זה, אתה קורא את זה, וזה מתחיל להיות משהו של חולין, זה בעיה. אבל אם סתם השכלה כללית, אדם מתעניין בבורסת טוקיו. לא יודע, מעניין אותו מה קורה בעולם. סתם מעניין אותו. יש כל מיני תופעות כלכליות גלובליות שקורות בעולם. בסדר. אבל אם הוא איש עסקים, ובדיוק עכשיו זה נוגע אליו להשקעות הבאות שלו, והוא שוב, הוא מתעכב על זה, הוא פתח את המוסף הכלכלי, הוא מתחיל לקרוא שם בדקדקנות, כל מה שקורה, וזה ממש ממש נוגע אליו. חודש שבת יש עניין בכלל, לא יתעסק עם זה, אבל הוא עושה את זה למטרות עסקיות, אסור. איך אפשר ללמוד את זה, איך אפשר להעריך את זה? כל אחד יראה לעצמו, ובעיקר מה שאומר, מין קרמילתא. זאת אומרת, אם אתה מחזיק איתו מוסף כלכלי ומעיין שם, זה ניכר. אם ככה לדרך, אדם רואה איזה כותרת, מסתכל, הולך, בסדר.
זה דברים שאנחנו לא, לא נאסור. אז יש פה כמה זה דוגמה, מה שהשולחן ערוך אומר, אבל חפצה חכמה, הכוונה, כמו שאמרתי, בצד החיובי, ששת ימים תעשה מלאכה, מבחינתך בשבת, אין עבודה. אתה לא עובד, אתה לא שכיר, אתה לא מחפש לקנות שום דבר. אין, פשוט הקפאת מצב, מכניסת שבת, מוצא שבת, אתה בכלל לא שם. אתה נמצא במקומות הרוחניים, הנורמליים. צריך לזכור עוד דבר, שכל ההלכות האלה שאנחנו מדברים עליהן פה, למה אני אמרתי שהם דאורייתא, למרות שהם דרבנן? כי זה בעצם העניין של השבת. זה שאדם בשבת לא חורש ולא זורע ולא קוצר ולא מלבן, זה לא מספיק. כי אדם יש לו נשמה יתרה בשבת, וכל המהות של השבת זה באמת להיות מצב רוחני עליון, שאתה לא מתעסק בצורכי חול וכל חפציך עשויים. אז כדי שבאמת זה ייבצר, אז אל תקרא כתבות כלכליות שנוגעות אליך, אל תעסוק בענייניך, אל תתעכב ליד השדה, אל תלך לקצעים. אבל בעצם זה בא לשדר חיוב, זה לא תעשה. כשאני אומר אסור לחרוש, אסור לזרוע, תימנע מזריע. מה יצא לך מזה? שאתה לא זורע. כמו כל לא תעשה. כשאדם לא אוכל חזיר, אז הוא לא אוכל חזיר. אבל פה זה לא תעשה שבא לייצר. הוא בא לייצר אווירת שבת. כלומר, לא רק להימנע מלקרוא דברים של חול, אלא להעדיף. ולהתקדם, לקרוא דברים של קדושה, של טהרה, של שבת, של אווירה. זאת המטרה. המטרה היא לא רק למנוע. אחרי כל השבת אנחנו צריכים הרבה יותר לשדר את החיוב מאשר את השלילה. שבת זה לא תעשה, שבת זה חיובי. אשר רבינו פעם ראשונה שנדבר עם בני ישראל שבת, זכור את יום השבת. שמרו את השבת כי השם נתן לכם את השבת. לא כל. שבת זה יום נפלא, זה יום חיובי, זה יום בונה, זה יום מרגש, עם המון המון משמעות רוחניות, שכדי שזה יקרה, אנחנו נמנעים ממלאכה. אבל המטרה היא לא להימנע ממלאכה, המטרה היא כן לגדול ולפרוח מבחינה רוחנית. זה אחד ההבדלים העקרוניים בין התפיסה הגויית של סוף שבוע, וויקנד, לבין שבת שלנו. בתפיסה הגויית, המטרה של השבת זה לא לעשות כלום. ראשון עד 11, 12, לשבת בבית, להשתזף, לא יודע מה, לא לעשות כלום, כי אני מותש מכל השבוע. שבת אצלנו זה יום מאוד מאוד פעיל, פעיל רוחנית. גם נחים, אוכלים טוב בסדר, אבל זה יום עם המון המון פעילות רוחנית, ואדם מתמלא בצורה אקטיבית, עם המון המון תורה ורוחניות ותפילה, והוא מגיע למוצאי שבת, ליום ראשון, עם עוצמות, בזכות הדברים האלה. ברגע שהראש שלו אוהב העסקים, וכל הדברים האחרים, אז לא עשינו כלום. זה הופך להיות סתם איזה יום פגרה כזה שאנחנו מתפגרים. טוב, יש פה עוד כל מיני פרטים, כמו שאמרתי, צריך לראות לפרטים, להביא בהם תואר, יכולה וכו'. יש פה עוד הלכה, הלכה דעת, אני מדלג על, אני רק אגיד משפט אחד. יש דבר שנקרא שכר שבת, לא ניכנס עכשיו לכל הפרטים, אבל אם מי מכם וזה קורה, הולך לקבל איזושהי עבודה בשבת, מלצרות, שמירות וכו', אז יש דבר שנקרא שכר שבת, עקרונית, אסור לקבל שכר על עבודה בשבת. אם אתה עובד במצרות בשבת בבוקר, מ-11 עד 1, 50 שקל לשעה, אתה לא אמור לקבל את הכסף הזה. אז יש כל מיני פתרונות וכל מיני הבלעות וכו', אז אם מישהו עושה קורא לו, זה לדעת שיש איזה דיון, אם ששמירת שבת כהלכתה יש המון המון פרטים. בדרך כלל פותרים את הבית האלה, אבל יש אנשים שקוראים בתורה, מתחזנים תמורת שכר. לא כל השכן הוא חומר שלא רואים איזה סימן ברכה, אבל לפעמים אין ברירה, אין מי שיקרא בתורה אם לא ישלמו לו, ואדם לא ילך לקרוא בתורה. באמת גם את הכנסת לא ילך בעל קורא, וגם בעל קורא לא ילך לטרוח להתפעל באיזשהו בית כנסת רק בשביל לקרוא, אז בסדר, משלמים. אבל צריך לראות שזה לא שכר שבת. שומעים לו על ההכנה, על הטרחה, רק סיבתה לי תדעו שהדברים האלה. כמי מדובר על לא על שכר חודשי כמו שאומר, אלא על משהו עימי, כי אני בתפקידי ביישוב שלי גם מקבל שכר שבת, אני עובד. רבנים עובדים 30 ימים בחודש, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. איך אמר לי רב אריאל, רב יעקב אריאל, כשאני הייתי רב של קטיף, שאלתי אותו הרב, מה אני נדרש? אז אמר לי, 24 שעות, 7 ימים, 365 ימים בשנה, כל החגים, כל החגים בשבתות, חוץ ממתי שאתה לא יכול, אתה ישן. אתה לא נמצא, אבל חוץ מזה, אז אני יכולה לקבל שכר שבת, כי אין לי שעות עבודה, אני לא עובד 5 ימים. אבל זה עוולה, זאת אומרת, זו עבודה שאני לא מקבל פר שעה, אני לא מדווח. עבדתי מ-11 עד 1, נתתי 2 שיעורים.
זה אנחנו לא מדברים. דבר על אדם, כמו שאמרתי, עבודה לפי שעות או לפי ימים, שאתה מקבל שכר על השבת עצמה. אחרי איך פותרים את זה? אדם עושה מלצרות שישי שבת, איך בין את הכסף וזה לא עבירה כאילו? שישי זה כבר פתר את הבעיה. מספיק שאתה מגיע לפני שבת, מקבל איזה תדריך או מתחיל לערוך את השולחנות, זה כבר נקרא בלעה, כי אתה מקבל לעבודה ביום שישי או מוצא שבת או חוזר, מסדר, זה כבר פתר את הבעיה. לא, זה סון דה רבנן, זה נקרא אבלה, ברגע שהמשנה אומרת שאם אדם רוצה לקנות ארבעת המינים ויש לי שנת שמיטה, שנה הבאה שנת שמיטה, אתרוג של שמיטה אסור לסחור בו, אסור לי למכור אתרוג של שנת שמיטה. אז מה עושים? המשנה אומרת, אתה מוכר לו לולב ששווה 30 שקל ב-100 שקל. אתה תשלם לי על לולב 100 שקל, אתה תרוג תקבל בחינה. זה נקרא אבלה, זה הרמה. אבל זה... שמה? מי שקונה רק את רוב. איזה בעיה? אז תן לו שיבולת. תן לו נרתיק, כזה קרטון, למה שקל. זה דבר שהוא מותר, אנחנו עושים אותו, כי המטרה היא בעיקר חינוכית. זאת אומרת, לפחות בשכר שבת, המטרה היא חינוכית, שאנשים יתרגלו, ששבת זה לא יום עבודה ויום... אז אם אתה... יש איזה הצדקה, צידוק, שאתה עבדת לפני אחרי, זה כבר... זה כבר מצדיק. סעיף אב, אנחנו מכירים אותו, נקרא אותו מהר. חפצי שמיים מותר לדבר בהם, ואנחנו הגענו למסקנה בגמרא שאפילו זה מצווה, כי הגמרא ממש לא מבינה מה הבית חתן מוצא שבת. אם זה יגרום לאנשים לדבר על החתונה בשבת, מצווה. זאת אומרת, אם אתה רוצה שהחתונה תהיה יותר מכובדת ויותר טובה ושכחת להזמין מישהו וכו', תעשה את זה בשבת, לכתחילה. אז כל דבר שיש במצווה זה טוב לדבר על זה. אז הגענו למסקנה בשיעור שזה מותר, ראינו גם בדף שלפני כן, זה לפי זה לכתחילה, לפעמים זה מותר, תלוי בנסיבות, אבל דוגמה שמפיעה פה לשדי חתנו, התינוק, ולמדו ספר, אתה אבא מחפש איזה מישהו שילמד את הבן שלו טעמי המקרא, ובדיוק בשבת הוא רואה אותו, אמר, אני מחפש עוד כבר חודשיים, אתה... אז כן, שבת תגיד לו, בוא נסגור, כל יום שני אתה מלמד את הבן שלי, אם הוא רוצה דווקא לדבר על כסף, אפשר לדבר בצורה כללית, כי אחרת זה לא יהיה, זה מצווה. נתנו פה דוגמה, גביהם בתי כנסת, שיש הרבה בתי כנסת בעולם שאנשים בעיקר מגיעים בשבתות. אז בשבת, מסגרת ההודעות אחרי התפילה בלי שבת, אומרים, שלם מיסי בית כנסת, כך וכך עולה כיסא, נא לגשת לגבי ביום זה וזה, בשעה כזאת וכזאת. אין ברירה, אחרי בית הכנסת יחדול מלהתקיים, אין לו זמן אחר. הוא חייב לתפוס את המתפללים בשבת, דבר אותם על ה... על ההחלטות של הנהלת בית הכנסת להרחיב, וזה עולה כך וכך. עושים את זה. גם, אותו דבר. זה פוסקים, ממש סכומי. גם הדברים האלה, גם זה דיברנו קצת שעוד גמרא. אם עם ישראל היה משתחרר מהדבר הזה, זה היה סרטוב לכולם. כי בעצם המטרה לתת מתן בסתר. והמחירו זה ממש לא מתן בסתר. היה צריך להגיד, מי מוכן לתת מתנה תמורת מפתיר? טוב, בוא לתת לי מפתיר, אחרי זה מוצא שבת בא לגבי. בשקל, נתן לו מעטפה, אף אחד צריך לדעת. חמש שקל, זאת הבעיה. אנחנו נעשים את זה כדי שזה יהיה 500 ולא... טוב, בכל מקרה זה מותר, אם זה דבר שנצרף מכירת עליות, בזכות זה בית הכנסת מתקיים, עושים את זה. נפסוק צדקה, כן, צדקה לעני, לפקח לנזקי הרבים. יש איזה עניין ציבורי, לא דווקא של רנו שיטה מקובצת בדף ה' ש... זה לא רק קודש, גם ענייני רבים. ראש העיר פוגש את סגנו בבית הכנסת, אמר לו, תשמע, הרמזורים שם כבר יותר מדי מקרים לא עובדים, זה בעייתי, זה פיקוח נפש. אז מדברים על זה, כן, צריך ללכת למחלקת הזה ולטפל בזה. ושדך התינוק, אתה רואה איזה מישהו ששדך זה כסף, שדכן, שפתח משרד שדכנות, תשמע, אתה יכול לעזור לי? טוב, בוא נסגור. שתינוק להרס. למדה ספר אומנות, בעיקר למצוא מישהו שילמד את הבן שלי אומנות, ראינו זה לא קודש, מקצוע. חפץ חיים כותב בכמה מקומות שחשוב מאוד מאוד ללמוד תורה, אבל חשוב מאוד שלכל אחד יהיה מקצוע, כך הוא כותב. קצת, זה לא דעה רווחת היום כל כך, להרבה אנשים, אבל מה זאת אומרת? אדם צריך להתפרנס, צריך שיהיה לו מקצוע. יש אולי עילויים, מה שנקרא, יש משנה במסכת מגילה שהיו... בכל עיר 10 בטלנים, שבטלו ממלאכה ופרנסו אותם ולמדו, דרך אגב הראשונים אומרים שזה היה ברוטציה, לא היה אברכים לכל החיים.
כל אחד היה מקבל איזה שנת שבתון כזאת, יושב את הכנסת ולמד תורה מבוקר עד הערב, ומקבל תמיכה מהקהילה. אחרי שנה חוזר לעבודה, ומישהו אחר בא ולומד. כי אומנות זה מצווה. אם אדם לא, המשנה אומרת, אם הוא לא ילמד בטלה, שיעמום, ילסתן את הבריאות, מה זאת אומרת? צריך. טוב, אומר, דווקא הדבר אם רוצה להסתכל, אבל לסוחו, להזכיר לו סכום, מה עוד אסור? כן, לא לרד ממש לפרטים, כך וכך לשעה, אבל לדבר על זה באופן כללי, כן? וכמו שאמרנו על המחרת אליות, יש עומד עם מקום שנגן ניתן לקוראים בתורה, כמובן מי שעולה בתורה, מי שברך, ונודע על הצדקה או על החזן, זה אסור משבת לפסוק כמה ייתן, זה דעת או זרוע אחד הראשוני, והמנהג להקל. כן, היה מנהג הוא להקל, בעבור שיתרון כך וכך וכך לצדקה, ככה, כמו שאמרתם, הוא ייתן 5 שקלים, אנחנו רוצים שזה קצת, קצת יותר. מה זאת אומרת המטרה שזה יהיה מתן בספר? האידאל הוא שאם אדם עולה לתורה ואנחנו רוצים שיתמוך בבית הכנסת, אז נסמוך עליו שנייצר כזה נוהל, שכל מי שעולה לתורה, ואם זה עלייה חשובה בהתאם, הוא בא אחר כך לגבי, נותן לו סכום כסף, בלי שאף אחד ידע. היום אדם פעמים מקבל פתיחת והתפילה לפרנסה, והיום נוראים, כל זה שיחת היום, כל העיר יודעת שפלוני נתן כך וכך, זה לא צריך להיות, לא צריך לתת מתן בסתר. אדם שחפץ בעילום שמו תרם, והוא ביקש מהרב או מהחזן או מי שלא יש, שיפתח את ההיכל והוא יושב בצד בשקט, אף אחד לא יודע שזה, ככה צריך. אבל הרב זה חלק ממה שאמרנו מקודם, על ההתקיימות של הבית כנסת, אין מה לעשות. נכון, אמרתי, זה לא אידיאל. זה מינימום 400 שקל נגידים כולם. אז יש אזכרה של סבא שלו, זה תורת הבית כנסת. אם אנשים עובדים נכון, אז זה לא יכול לעבוד עם מתן בסתר, עם עילום שם. צרנו, זה לא קורה. הרב בקהילה שלו ניסה להנגד את זה? אצלנו הפסקנו במחירות עם המחירה בעיקר של הפתיחה, כי אנשים לקחו את זה בצורה גשמית מדי. אנשים עשו חשבון כלכלי. זה מעשיר, כאילו, בטוח. זאת אומרת, יש לך צ'ק, חכה לך מהשמיים, נס גלוי, אין להם ניסים גלויים. אז בן אדם בא נתן 10,000 שקל, אחד שאין לו, אני יודע שאין לו, וכולו שמח וטוב לב, עשיתי את ה... את הפרנסה שלי, אני אקבל עם ריבית דריבית, אני הולך להתעשר השנה. ומה לעשות? אין לי סים גלויים, וזה לא קרה. אז אני נכנס לחובות, והלוואות, וריביות, וסיפורים, ושלום בית, ושם אדם מצרות. אז עדנו שהעסק בטל ומבוטל. מי שרוצה לתרום, יתרום. כל שנה מישהו אחר פותח את ההיכל, לפי הקשימה, בלי כל הדברים האלה. אנשים לוקחים את זה יותר מדי... אתם מכירים את כל העלוני שבת, אני, לפני שמצאנו מחכים את העלוני שבת, את העיתונים האלה, אז אני קצת עובר עליהם. ביום שישי האחרון לקחתי כזאת פקט לעלונים, ישר למחזור, אפילו לא לגניזה. יש שם טיסה לרומניה, לקבר של הצדיק הזה והזה, עם הבטחות. כל מי שיטוס לרומניה, כמובן יתרום סכום מסוים, יש שם מנגנון, יש שם... סיפור שלם, מובטח לו שיתחתן באותה שנה, שימצא עבודה, שלום בית, בריאות וזה. קודם כל זה, שמה? לא יהיה גיהנום, בטוח. אז קודם כל זה יציאה מהארץ, זו שאלה גדולה אם לך מותר לארץ, זו שאלה הלכתית. בית, יש פה בית של דיני הונאה, כתוב בשולחן ערוך, שאסור לך למכור למישהו איזשהו דבר, ולעונות אותו, להבטיח לו שאתה מוכר למישהו נעליים, אתה אומר לו, נעליים יפתור לך את כל בעיות הגב עלי אדמות, זה שטויות. אז הוא יתבע אותך לבית משפט או לדין תורה, ואתה צריך שיהיה מכנס על ההונאה הזאת. גם פה, לצערנו. אין בעולם צדיק אחד ממשה רבנו, שיכול להבטיח ב-100%, אולי הנבואה, שמואל הנביא ידע דברים שאף אחד לא ידע, אבל בתור הבטחה, בתור ברכה, בטח דרך העיתון, דרך קווי טלפון, שתוך שנה אתה מתחתם, אתה נהיה בריא ומוצא עבודה ואני לא יודע מה, גם יספרו לך מאות סיפורים, יש בה המשוכללים יותר, יש שם רשימות של ספרי טלפון. זה וזה, תתקשר, אגיד לך, נהייתי בריא ומצאתי זיווג וכו' וכו'. זה עדיין הונאה, כי אין שם ספרי טלפון כאלה שזה לא קרה. ויש הרבה אנשים שתרמו לרשב"י ולצדיק הזה וקבר רחל ועמוקה, ולא התחתנו, כי אחרת לא היו רווקים בעם ישראל ולא היו... אז כנראה יש... רשימה לא קטנה, אנשים שזה לא קרה, ויש כאלה זה היה קורה להם גם עם הברכה ובלי הברכה, כי בדרך העולם הקדוש ברוך הוא דואג. עכשיו גם מי שהלך לצדיק, הוא גם הלך לקופת חולים, והלך לשכת תעסוקה וחיפש עבודה, ויצא עם מישהי להתחתן, זה לא מדעי, זה פשוט עונה.
אז אני לוקח את הדברים האלה ושם אותם בצד. זה בהקשר של הפתיחת האחד, שזה לא... אם לאדם יש כסף שיתרום, אבל שלא יבנה על זה שהולך להתעשר, אז הוא ייכנס לחובות ושלם ריביות, שזה איסור דאורייתא. טוב, זמננו מתקצר. אני רוצה דבר אחד בסימן ש"ז, נושא שהכנה לשבת לחול, שזה גם תחום מאוד מאוד אפור, מאוד לא ברור, עם כל מיני פתרונות, אבל כמו שאמרנו, צריך להבין את הרציונל, את המהות של העניין. אומר השולחן ערוך, דיני שבת תלויים בדיבור, כמו שאמרתי, רוב הסימן פה זה אמירה לנוכרי. להגיד לגוי תעשה ככה, זה בעיה, מעבר לעבודה שהוא עושה שהיא לא פשוטה, לדבר. אז אומר ככה, ודבר דבר, המשך הפסוק, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. זה כולל הרבה הרבה דברים, שוב, מבחינת המהות, הירושלמי אומר שבקושי התירו למה שלום בשבת. אני סיפרתי בשום גמרא שמשפחה של אבא שלי שנהרגו בשואה בפולין, דיברו כל השבוע בעיקר יידיש, פולנית, זה השפות המדוברות, ובשבת דיברו רק עברית. משתי סיבות, א', שפת הקודש, וב', זה גם לדבר פחות, כי לא, זה לא היה שפת היום-יום שלהם. זה חלק מהדבר דבר, שדבר פחות, יותר להתעסק בתפילה, תורה וכו'. אלכך, אסור לומר, דבר פלוני אעשה למחר, או סחורה פלונית אקנה למחר. ופה המשנה ברורה אומר, ודווקא עם הדבר שאסור לעשותו בשבת. כלומר, מותר לך להגיד, מחר אני אדבר איתך, מחר אני אפגוש אותך, מחר אני אנוח, מחר אני אוכל. אבל אסור לך להגיד, מחר אני אסע, מחר אני אקנה, מחר אני... וכו'. עכשיו יש פתרונות, זה גם מופיע בהמשך. אם מישהו רוצה לספר לחבר שלו שביום שלישי הוא יהיה בירושלים, אז מותר לך להגיד. רק לא להגיד את המילה אסע לירושלים. יש חשבון שהגמרא כבר עושה שתיאורטית אפשר ללכת ברגל מאשדוד לירושלים. אם כל 70 ימה יהיה מבנה, אז אין בעיה של תחום שבת. יש בעל תתן, אין בעיה של תחום שבת, כי זה בעצם עתידה אשדוד שתתפשט עד ירושלים. ברור אבל שאתה... נכון. אבל אם אתה לא אומר את המילה אני אסע, אתה לא אומר איך תסע, אתה אומר, מחר אני אפגוש לך בירושלים, זה בסדר גמור. כי אתה לא מדבר על... שום, זה דיבור. למלאכה. לא יודע איזה מצווה. לא מזכיר את המלאכה. אתה לא מזכיר את המלאכה, וזה דבר שתיאורטית, אם אתה אומר מחר יהיה לי שולחן, כי אתה נגר, אז תמיד שאתה תעשה שולחן וזה אסור. אבל דברים שתיאורטית אפשר לעשות בלי חילול שבת, אז מותר לדבר. עכשיו, לא יודע איזה מצווה, כמו שאמרנו, צריך למעט, אבל לפי איזו שיחה כזאת, שהיא צריכה לגבי שיחה חיובית, אני רוצה לגבי ירושלים, אני רוצה לפגוש את זה, הלך לכותל, זה לא משהו בהכרח יכול. אז אם אתה לא מזכיר את המילה נסיעה, ואתה בטח לא מתחיל לדבר איתו, איך תיסע ואיך תגיע וכמה זה עלה, אז הדבר הזה מותר. כתוב אפילו שהוא מותר לדבר, זה לא מצווה, הדברים שכבר אין להם משמעות. מישהו קנה חפן, נעליים, כמה עלו לך? בסדר, זה מאוד מסנכר אותך כמה זה עלה, ואתה לא הולך לקנות, ולא תעשה כלום עם המידע הזה, זה מותר. כי פה נדבר על דבר שאתה הולך לעשות. אבל שוב, זה לא מצווה. אתה להגיד אם יש משהו כללי כמו נוסע השבוע ירושלים? לא, את המילה נוסע לנו. אתה אומר, אני אהיה בירושלים. אני אגיע, אני... אמצא שם. משהו בסדר. טוב.